שאיבדתי את המפתח מלכתחילה. בכלל לא צריכה את המפתח. נכון, יפה. אוקיי, אז איך אפשר להוכיח, איך לכאורה אפשר להוכיח שזה לא נכון? אפשר להביא הוכחה מהמציאות שמוכיחה שגם אם בן אדם יאמין שזה יקרה, זה לא יקרה. מה ההוכחה? אם בן אדם מתקרב לאוכל. כן. גם אם אחרי זה, גם אם הוא ידמיין את האוכל, זה לא יעזור לו. באמת? לא נכון. כן. הוא לא דמיין את זה במאה אחוז. אם אתה נגיד תהיה בלי אוכל, ואתה תהיה בטוח במאה אחוז שאם אתה לא אוכל... הוא נשאר רעב, מאה אם אתה תאכל, אני מסביר לך, אם אתה תהיה רעב, אתה תהיה בטוח במאה אחוז, אני יכול לאכול בלי אוכל, אתה תהיה גם בלי אוכל. הסיבה שאתה מת מרעב זה בגלל שאתה לא מאמין שאתה יכול לאכול בלי אוכל. הוא דמיין מדגע. מה? למה איך אתה יודע שהוא לא דמיין את זה? אני אומר לך, תבדוק. שהוא דמיין את זה? אתה חושב, יכול לחשוב הרבה דברים. אתה יכול להוכיח שהוא באמת היה בטוח שהוא יכול לאכול בלי אוכל. אני יכול להוכיח את זה שזה נכון. לא נכון. עובדה הרבה אנשים מתים הרבה... כן. כי הם חושבים שהם צריכים לאכול. רבי נחמן אמר, למחשבה יש כוח גדול. אם בן אדם יהיה בטוח במאה אחוז, יפתח את היד, יגיד, מאה אחוז שיש לי פה כסף, יהיה לו פה כסף. אם תעצום את העיניים, תגיד, יש לי כסף ועד, תפתח, יהיה כסף. בתנאי, שאתה תחשוב את זה בלב שלם. זאת אומרת, שכשתחשוב את זה, זה יהיה בביטול כל הרגשותיו. זאת אומרת, אתה באמת תרגיש, תדמיין את זה כל כך חזק, עד שתרגיש את זה, ואז באמת זה יהיה ככה. מספיק שאתה מדמיין את זה ואתה קצת אומר, רגע, אני רק מדמיין, זה לא בטוח, אתה לא אהב אותך. אבל זה הרגשה על משהו, לא באמת. טוב, מה ההוכחה? מה? מה, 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 מה? זה הרגשה על משהו, זה לא באמת שהוא... לא, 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 זה באמת, זה באמת. לא, זה הרגשה שאני... לא, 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 זה באמת, זה כפשוטו. זה באמת כפשוטו. עכשיו אני רוצה שמישהו יביא לי הוכחה שזה לא נכון. הוכחה מוחלטת, כאילו הוכחה, לא מוחלטת, הוכחה שנראית מאוד, מאוד מוחלטת. לא ראיתי, אף אחד לא ראה את זה שזה לא נכון? יש אף אחד לא ראה את זה שזה לא יכול לקרות? תוכיחי לי שראינו הפוך. תוכיחו לי שיש במציאות אנשים שהם פתוחים במאה אחוז שזה יקרה, ואפשר להוכיח שהם פתוחים במאה אחוז שזה יקרה, ואף על פי כן זה לא קורה. מי לדוגמה? נו, למה שאני אגלה? מה היית יכול לדוגמה? מה, אני חושב שאנשים יכולים שיש שמש או שמיים? לא, לא. אני טוען שאם אני אהיה בטוח, ב-100% שמשהו יקרה, זה יקרה. ואת אני אמרתי לה, אם את תחשבי, שרח לביסה, בלי להגיד לו, רק את זה מה שתגידי לו לנסוע, תרצי שהוא ייסע והוא ייסע, הוא ייסע. כי את באמת בטוחה שהוא ייסע כי את רוצה. אבל כולם הרבה דברים, ליף, כולם הרבה דברים בחיים. אני בטוח במשהו ואז אני מגלה שכאילו... אז אתה לא בטוח במאה אחוז, אתה בטוח עם ספקות כאלה, לא במאה אחוז אתה בטוח. עמדה שבצד השני כאילו הם בטוחים שזה כן יהיה עם הבטוחות, איך הוא יכול לפעול עם הבטוחות, ואז בזה הם בטוחים במאה אחוז, אז עמדה שהם בטוחים בזה. נכון, נכון. אז למה לפעמים בן אדם מכניס את המפתח והוא לא מוצא אותו? כי הוא גם לא בטוח, הוא אומר, אולי זה לא המפתח המתאים, אך הספק זה לא יעבוד. נו, מה ההוכחה? הוכחה למה? שבן אדם יכול להאמין במאה אחוז שמשהו יקרה, אף על פי כן זה לא יקרה, תוכיח את זה. טוב, אני אתן את ההוכחה, הוכחה מתינוק. תינוק בפעם הראשונה, הוא יודע שאי אפשר לעבור דרך קיר. לא. ואף על פי כן הוא נתקע. או ציפור. הוא למד שאי אפשר לעבור דרך קיר. אז אתה אומר, רגע, אבל בפעם הראשונה שהוא התקרב לקיר, הוא חשב שאי אפשר לעבור דרך הקיר? לא. אז למה הוא לא הצליח לעבור דרך הקיר? זה ההוכחה. התינוק עכשיו יזחל פה על הרצפה. תינוק נולד עכשיו, פעם ראשונה נולד. עוד לא החליט מה אפשר, מה אי אפשר, בסדר? פעם ראשונה נולד. זכה לשם, עבר, נכון? זכה לפה, נתקע בקיר. זאת אומרת, גם הוא נתקע בקיר, הוא האמין שאפשר לעבור דרך הקיר, כמו שאפשר לעבור דרך פה. הוא לא ראה הבדל. אז זה שהוא לא עבר. זה הוכחה שלמרות שהוא בטוח 100% שזה יקרה, זה בכל זאת לא קורה. לא יכול להיות שהוא פשוט לא רואה אותו עד שהוא יגיע? מה? אין בעיה, כשהוא הגיע אליו, הוא חשב שהוא לא יכול לעבור דרכו התינוק, פעם ראשונה שלו, שהוא לא יודע, בקיר. אוקיי, אני אמרתי לה, אם היית מתייחסת, זאת אומרת, אני, כמו שאת מתייחסת לה, אני יכולה להניע את הרכב עם מפתח, אני יכולה להניע אותו בכוח הרצון, אם היית רואה את זה שווה, היה עובד לך. אז לכאורה, הנה, התינוק הלך לשם,
בא לקיר, לא עבר, אבל למה? אבל מבחינת התינוק, הוא עוד לא ידע שאי אפשר לעבור דרך קיר. מבחינתו, הוא עובר, כאילו, הוא לא יודע שאי אפשר. למה, אתה יודע, אולי, אולי, אולי בתוכו הוא חושב שאי אפשר, פשוט הולך, הולך, הולך. למה שאי אפשר שאי אפשר? הוא נוגע בקיר, ואז הוא, זה קיר, אני לא יכול, הוא חוזר. זה לא נכון. לא, אני אומר, אולי ההפך. אבל תינוק לא יודע שאי אפשר. אני אתן לך דוגמה. יש פורץ. אז הוא פורץ. דוגמה. יש נגיד, אתן לי נגיד שהוא ראה תזכוכית שקופה, הוא היה בטוח שהוא יכול לעבור. נכון. ולא עבר. לא, אז זה דוגמה שאני אתקרב מכאן, נגיד. איך זה יכול להיות? הנה, בן אדם נגיד ראה זכוכית, וזה הייתה דלת, אבל זה היה שקוף, הוא חשב שהוא יכול לעבור. הוא רץ לתוך זה כדי לברוח, לא הצליח, למרות שהוא הבטוח שהוא יכול לעבור. לא, אבל זה נכון. עשה למשוך אותה, הוא לא נפתח על זה. נכון, אז מה זה אומר? איך זה יכול להיות? שאני זה באמת אותו מקרה. אותו מקרה, לכאורה, הנה הוא בטוח שהוא יכול לעבור דרך הקיר, לא, הוא בטוח שהוא יכול לעבור דרך הזכוכית, והוא לא מצליח, הנה הוא נרץ לתוך הזכוכית, הוא לא הצליח. הוא לא דמיין את זה. הוא לא יודע שזה זכוכית. הוא לא דמיין בפועל. עוד יותר גרוע. היא יודעת שזה אוטו, היא יודעת שזה אוטו. עוד יותר גרוע. לא, כאן יש לו אפשרות באמת. אני מבין מה אתה אומר, אבל זה עוד יותר גרוע. אני מבין, אבל זה עוד יותר גרוע. הוא היה בטוח שהוא יכול לעבור דרך פה. הוא אמר, אין דבר כזה זכוכית, לא יודע מה זה זכוכית. לא יודע, אני יכול לעבור דרך פה. הוא רואה מעבר. הוא מבחינת, הוא רואה מעבר, הוא רואה הלאה. הוא אפילו לא רואה שהוא עובר שם. נכון, בדיוק, כמו דלת. נכון, כמו דלת. כמו דלת, נכון? אז השאלה היא, אז יש בו ביטחון מלא שהוא עובר עכשיו את זה. אוקיי? מה התשובה? ביטחון מלא, אין לו עוברין, אין לו ספקות, יש לו ביטחון מלא שהוא עכשיו עובר את זה. אבל עדיין יש שם ספקות. פה הוא נותן לך דוגמה. שבן אדם בביטחון מלא. שאפילו שאתה אומר את דרך, בלי ספק שזה בלי טיפה של ספקות. לא, אבל זה יש, יש לזה אומר שאם אתה לא יודע את השפור, בטח של הדלת. אתה חושב, לא בצורה שאתה... זה רצון אפילו, אין שם את ה... זה לא לדעת. אין רצון בכלל, לא קיים שם. אז אם הוא לא יודע, אין שאלה, אין שאלה, אין שאלה, אני עובר. למה הוא לא עובר? שאלה היא למה הוא לא עובר. לא, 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 אבל הוא טוען שאם אתה מאמין במשהו, מאמין בו בלב שלם, שזה מה שהולך לקרות, וזה מה שיהיה. לא, אתה מאמין שאם אין של זכוכית, אז אתה עובר. אתה לא מאמין שאם יש זכוכית, אתה עובר. זה שונה, זה מקרים שונים. אתה מאמין, לא הבנתי. לדעתי זה מקרים שונים. אם אתה יודע שיש זכוכית, אתה מאמין שאתה לא עובר. אם אין זכוכית, אתה מאמין שאין זכוכית. זה מה שאתה מאמין, אתה לא מאמין שאתה עובר. לא, אם יש זכוכית, אתה לא יודע שיש זכוכית. זה לא אותו דבר. הדוגמה שלנו... הוא אומר, כי אתה לא בטוח שיש שם זכוכית. אין עניין כאילו, אין עניין. אולי יש, ואולי אני לא יכול לעבור. אין גם כאילו. אבל מה אפשר להביא היפוך גם לזה עצמו? למה? נגיד, בוא ניקח את התינוק. למה התינוק לא מצליח לעבור דרך קיר? הוא לא באמת מפתיע. אתה לא יודע, כאילו. אני חושב שאתה לא יודע, אתה לא יכול לדעת. אתה חושב שהתינוק בנקודת האפס, הוא חושב שהוא יכול לעבור דרך פה ולא דרך קיר? אני מעדיף להסתכל על עצמי, כי תינוק אני לא יודע מה זה. אני לא יודע מה זה לעבור. אנחנו לא יודעים מה, אנחנו לא יודעים מה תינוק. נראה לך שהוא לא יודע שהוא יודע. הוא לא יודע כמו אותו דבר. זה לא מסתמך. טוב, טוב, יש פה עוד רכיב שנכנס. יש פה עוד רכיב שנכנס בסיפור הזה. הרכיב של הצופה. מה זאת אומרת, אתה יכול להגיד, תראה, אם אני לא הייתי פה, היה יכול לעבור דרך הקיר. אתה יודע למה הוא לא עבר? כי אני לא אמנתי שהוא יכול לעבור. זה עכשיו עבר. בדיוק, בדיוק. זה עכשיו עבר, בדיוק. זה שכולם יאמינו. מי שצופה יאמין. כן. זה כמו בסיפור עם הקוונטים הזה, שהוא כאילו בכל המקומות, אבל אם ראית טוב, אני לא יכול בשני מקומות. כן. כמו החתול של שרדינגר, שהוא גם חי וגם מת, אבל אם אתה תסתכל, אז יהיה אחד מהם. ובגלל שאתה לא בטוח, זה דפק את העניין. אבל יכול להיות ולכן, ובואו נגיד שאתה לא מסתכל, אז אתה כן יכול לעבור דרך קיר. אתה לא יכול להוכיח שהוא לא יכול. טוב, אבל מה האמת? שברמה הלוגית,